יש יהודי יקר שרוצה להוציא ספר על, על, על רבי הלל מפריץ', כל מיני סיפורים וכל מיני שמועות, ובין השמועות שהוא שמע, אין לו לזה מקור, אבל הוא שמע שרבי הלל מפריץ' היה עושה קידוש על חלב. חלב? חלב. ככה הוא שמע. באופן קבוע או כל פעמים? יש כזה ספר על רבי הלל מפריץ', ספר התורה. אני לא יודע, הוא סיפר לי שהוא עושה, אני לא יודע בדיוק בהקשר של מה ומה, אבל הוא שאל אותי אם אני מכיר כזה מקור על רבי הלל מפריץ' שעושה על חלב. אז אני עניתי לו שאני מכיר מקור על הרבי מלובביץ' ועל הרבי הרש"ב שאסור לעשות על חלב. ולא רק שאסור, מי שעושה לא יצא ידי חובה, צריך לעשות עוד פעם הבדלה. אז זה המקור שלנו. הבדלה או קידוש? אני דיברתי עד עכשיו על הבדלה. הבדלה. שרבי הלל מפריץ' היה עושה הבדלה על חלב. אפשר לעשות על קפה בשעת הדחק, אפשר לעשות על תה בשעת הדחק, אבל על חלב? הרבי הרש"ב בסוף החיים שלו, והיה ממש חולה, הוא היה צריך הבדלה, אז הוא ביקש שיעשו לו כוס קפה בלי חלב, כדי שהוא יוכל לעשות הבדלה. החלב הוא לא משקה משקר, הקפה יש לו משהו שמשקר. הקפה מתייחסים אליו כחמר מדינה בשעת הדחק, לחלב לא מתייחסים אף פעם כחמר מדינה. גם אם החלב הוא חם? גם אם החלב הוא חם. התה מתייחסים אליו בשעת הדחק כחמר מדינה, אבל לא מתייחסים לחלב כחמר מדינה. זה בעצם מה שרציתי, איך אומרים, שאם אתה כבר כותב ספר, אז חשוב לי שתציין שזה רבי הלל מפריץ', פעם. כן, לא, זה מאוד חשוב, חבר'ה, זה מאוד חשוב. היה פעם חסיד גדול מאוד, שהחזיק מחסיד מאוד גדול, שקראו לו, אני חושב, אחד מגדולי החסידים של אדמור הזקן, רבי יצחק אייזיק מאומיל. אז אחד מהחסידים של הרבי הקודם אמר, תאר לעצמך מה היה קורה אם רבי יצחק אייזיק מאומיל היה חי בדור שלנו. אז השני מיד הבין מה הולך פה לקרות, אמר לו, אז היה לרבי הרייט חסיד בעל צורה. הוא מיד ככה שם את זה במקום. חסיד זה חסיד, ולא משנה כמה הוא גדול, ולא משנה כמה הוא יודע, וכמה ספרים הוא חיבר וכולו, רבי זה נשמה אחרת. ורבי נולד רבי, זה משהו עצמי. אז רבי הלל מפריץ' הוא צדיק קדוש וטהור כפשוטו, לא בדמיון, צדיק של טניה. ואף על פי כן הוא רבי הלל מפריץ', והרבי ככה באיזשהו מכתב, בחצי שורה, כותב, שמה זה מוזר ביותר לעשות הבדלה על חלב, המשנה ברורה כותב את זה, הברכי יוסף, סיפרנו על הברכי יוסף כבר. אז זה, ובזה הוא שולל את כל העניין. אז אנחנו, אין לנו אלא דברי בן אמרם, זאת אומרת מבחינת הזה, והיה חשוב לי שאותו אחד יציין את זה בספרים שלו. דרך אגב, תוך כדי שעיינתי בנושא, ראיתי שבספר על הרגצ'ובר של של בורוכוב, כן, אז שם מופיע שהוא שמע מפי השמועה שאיש אחד ראה פעם את הרגצ'ובר עושה הבדלה על חלב, ואחר כך הרגצ'ובר רדף אחריו ואמר לו, זה שאני עשיתי הבדלה על חלב, אל תלמד ממני, יש לי סיבות פרטיות למה עשיתי את זה. והוא מציין אבל שהרגצ'ובר בשאלות ותשובות שלו כותב שאפשר לעשות הבדלה על חלב. אז אני רוצה להגיד לכם שגם הרגצ'ובר בקטגוריה של רבי הלל מפריץ', שהוא יכול להגיד מה שהוא חושב, מה שנראה לו, אבל הוא לא רבי. רגצ'ובר, עם כל הכבוד. הוא באמת כתב שמותר לעשות על חלב? הוא באמת כתב שאפשר לעשות על חלב. יש איזה מקור שמותר לעשות על חלב, הרב. הנה. מה, יש הרבה... יש מקור, לא, אני מצאתי פה, תראה, רשמתי פה 10 מקורות, לא רק אחד. שיש מקור לעשות על חלב. כן, לא, בטח. אבל הוא כותב ספר חבדי, אז אני רוצה שיכתוב שהוא שמע שרבי הלל מפריץ' עשה, ושהרבי הרייט שוללים את זה. שיהיה ברור, לא, הוא רצה לכתוב, הוא רצה לכתוב שיש בזה מחלוקת הפוסקים. זה לא מחלוקת, זה מחלוקת ויש הכרעה. לא, עכשיו רגע, מחלוקת, בוא נגיד באופן כללי, המחלוקת היא לצד שאסור או לצד שמותר? יש הנטייה של רוב הפוסקים שזה אסור. רוב הפוסקים. טוב, הוא עשה את זה לפני שהם קבלו שזה. הרב, יש לי משהו כבר קצת יותר מהחלב, כי